שרף אותי העוזרין, יאללה, חרד לי המזל מהמגרש. נכפיל? יאללה. שבאבו, שים לו את המזל על האש. יאללה, יאללה, תרים את התחת וזור את הקוביות. מה קרה? באתם לקחת אוויר בחיניים? יאללה, תתקזזו לצדדים. מה זה? מה? נגעת נסעת, זהו. רגע, תן לארגן את השכל. יאללה, בלי עוואטות, תשחק נקי. מה קרה לך? עוד לא סגרתי את המחשבה. שם את המחשבה שלך על הדרדול. יאללה, בחיית רבק, שתי מים קרים, מה יש לך? מכירים? יאללה, יאללה. מה קרה לך? התחלקה לך הקופסה של השכל? תהיה גבר, עשית טעות שלם. אני עשיתי טעות בכלל שעליתי לשחק איתך, אתה תמיד מלכלך עכשיו מזל יורד לך מהמגרש. חבר'ה, חלאס, כולה משחק, מה קרה? כבר שנים אני אוכל חרא מהבן אדם, מזכיר לי בדיוק את אח שלו המלוכלך. אתה תזכיר אותי ואת אחי באותה נשימה, אתה מבין? עזוב אותך מאח שלו, נו. גם ככה שם עליו את הבושה. זה לא אותו חומר. מה לא אותו חומר? זה בול אותו דם, בדיוק אותו דבר. אתה יודע מה? שווה על השטרונגול, יא מניאק! אם מישהו ביפו זורק לבן אדם מילה לא לעניין, העניין לא נסגר עד שהבן אדם מרים את הכבוד שלו חזרה.